במוסף לחגים, אנחנו מדברים על בית המקדש בהרבה רבדים. אנחנו אומרים, בני ביתך כיבה תחילה, כונן בית מקדשך על מכונו, יש פה תוספת, הראינו בבניינו, סמכנו בתיקונו, אשב שכנתך לתוכו, אשב כהנים לעבודתם, לביאים לדוכנם לשירם ולזמרם. יש פה איזה משפט שצריך הסבר, אשב ישראל ינבהם, לכאורה לא קשור. אחר כך, ושם נעלה ונראה ונשתחווה לפניך, הכוונה לבית המקדש, בשלוש פעמי רגלינו בכל שנה ושנה, ככתוב בתורה, שלוש פעמים בשנה. מה זה ואשב ישראל ינבהם? לכאורה, זה לא חלק מבית המקדש, אבל רק לכאורה. כי באמת, יש, התוכן המרכזי של בית המקדש, אנחנו כולנו מכירים, ושכנתי בתוכם. כדי שיהיה ושכנתי בתוכם, צריך אשב ישראל לנבהם. מה הכוונה לנבהם? כל אחד, לבית שלו, לעיר שלו. למה זה נקרא נבהם? הכוונה הבית היפה שלהם, כן? כי נווה, זה כתוב זה אלי והנווה הוא נאמר על בית המקדש. והיופי של בית המקדש אמור להקרין על כל הבתים של עם ישראל שיהיו בתים יפים. לא רק יפים עם קישוטים, אלא יפים עם תוכן השראת שכינה. זה הכוונה, ירושלים, אורו של עולם, היא גורמת לכל העולם להיות אור, יופיו של עולם. 10 קבין של יופי ירדו עולם, 9 נטלי אירופלם ואחד כל העולם כולו. לא הכוונה שאירופלם לקחה את זה לעצמה ולכולם, אלא היא, זה לעולם. 10 קבים ירדו לעולם, ירושלים מביאה את היופי שלה לכל, הופכת את העולם ליפה, מתוקן, לצודק, לישר, למאיר, עיר ושמח, הכי חשוב, יהי רצון במהרה בימינו אמן.